בימים אלו כשהמתיחות בין ישראל לאיראן גוברת, יש מי שמנסים להוריד את גובה הלהבות. יוזמה של עמותת בודו למען השלום הביאה לישראל מומחים לאומנויות לחימה מהמזרח התיכון שהגיעו לסדנה מיוחדת שמטרתה הגברת המודעות לשלום. עם המשתתפים, מאסטרים ללחימה ממצרים, ירדן, טורקיה ואפילו איראן. מדווח כתבנו עופר חלפון. כשמכניסים לאולם אחד איראני, טורקי, מצרי, ירדני ועוד כמה ישראלים, לא מפתיע שזה נגמר ברעש גדול. אבל אל תיתנו לצעקות הקרב להטעות אתכם, לאולם הזה הגיעו מכל רחבי המזרח התיכון למטרה אחת, לעשות שלום. I have nothing against nobody, because I am not involved with someone. רק בתחילת השבוע שלחו אלינו האיראנים דרישת שלום בדמות מזלת וחמה טילי נונמם, השבוע ברעננה, סנסי רזי, גולה איראני, הגיע עם כוונות שונות לגמרי. Peace starts inside you. Martial artist means if you are a success, is not only to win something or to kill somebody. It's important to feel peace inside you. If you have peace really inside you and self-control and self-confidence, I think this is the base for the peace too. אומרים שספורט יכול לגשר על הכל, בניסיון העבר זה לא תמיד קורה, במיוחד כשרואים את התמונות האלה, כשהג'ודאי אורי ססון ניגש ללחוץ את היד של יריבו המצרי, והוא סירב בהפגנתי. עמותת בודו למען השלום מנסים כבר שנה רביעית לייצר מציאות אחרת, וזאת במסגרת פסטיבל אומנויות לחימה, ומלבד האורח האיראני יש עוד הפתעות. In our programs on our side we not put political inside sports. We far away from political. We just focus for sport, for athletes. Without your nationality, we forget nationalities in sport. And we forget religions also in sport. Sport is only one language. It's competition for sport. Just... הזמנת המדריכים מהמזרח התיכון ממדינות לא ממש ידידותיות מלמדת את הילדים וגם את המדריכים שלהם עוד משהו על סובלנות ודעות קדומות. אנחנו ארגון חינוכי, אז דרך הערכים, דרך ילדים וחינוך, אנחנו הולכים לעשות משהו למען השלום. אז בזמן שספורטאי מדינותיהם מחרימים בדרכם ספורטאים ישראלים בתחרויות רשמיות, sporla siyaseti ya da uzak doğu sporu bizim doğu dediğimiz felsefeye uymayan bir davranış tarzı bu. Doğu çünkü tamamen saygı üzerine kurulmuş. Karşıdaki kişinin veyahut da varlığın ne olduğunu çok önemli yok. Önemli olan karşıdaki kişiye veyahut da karşıdaki metaya saygıdır. יש גם אירועים כאלה שמאפשרים להוריד את הפוליטיקה מהשולחן ופשוט ליהנות מספורט יחד.